אני יודע לתי מאות הסחלה ומזרקות יד. אורייט. חברים, חברות, קהל נכבד, זוהי שיחת טלפון מפתח. בסדר. זה קורה עכשיו. זה אש. זה בלייב. זה חם. זה בוער. זה לוהט. בלייב, בלייב, חבר'ה. יאללה. שיחת טלפון. מפתיע. אתה יודע איך קוראים לפדופילית מאוסטרליה שעושה... אוי, שעושה בפייסבוק... שלום, בוקר טוב, משה פייגלין, מה שלומך, אדוני? ברוך השם, מי זה? שי גולדשטיין, איתי להלב, אנחנו כמובן בשידור ב-103FM, ניסינו גם לדבר איתך אתמול, אבל היית בדיוק באמצע. שי גולדשטיין, אבל אתם תצטרכו לרדת, כי אני עכשיו אמור לעלות לשידור בתחנה אחרת שטעמה איתי. רואיש, אבל אנחנו גם אתמול התקשרנו, זה כבר לא פייר, פייגלין. טוב, אתם על הכיפה, אני מת עליכם, אבל מה לעשות? רגע, כמה זמן יש לך? אנחנו צריכים דקה מזמנך, לא יותר. איך? לכו לדובר שלי, נו. לא, אתמול דיברנו איתו, זה לא מעניין כמו לדבר איתך, נו. רק, אתה יודע מה, רק מה תגובתך לטענות שאתה בעצם סוג של מוקש שביבי שלח לנו כדי למשוך את השמאלנים דרך הגרס ודרך הלגליזציה, אבל אתה בעצם איש ימין קיצוני. תשמע, אני אומר לך, יש פה טקטיקה מתוחכמת, אסטרטגיה יותר דיוק, אני הולך לתת לכל השמאלנים גרס ולבנות את בית המקדש. בדיוק. זה התחושה, לא? חד משמעית, אבל אל תגידו לאף אחד. תגיד, לא צריך להגיד, אבל במצע שלך שפרסמת, כתוב שחור על גבי לבן שמוסדות המדינה יהיו דתיים. זאת אומרת, אנחנו הולכים למדינת הלכה, זה הרצון שלך. בסדר, כי שכחת לציין שכתוב שגם הפרדת דת ומדינה, אבל שוב, אתה חושף... איך הפרדת... אבל איך אתה יכול לדבר על הפרדת דת ומדינה ובאותה נשימה... רגע, תן לי שנייה. מה שכתוב שם, אדוני, זה שהמטבחים בצהל יישארו כשרים ומשרדי הממשלה ימשיכו להיות סגורים בשבת. זה הכל. מעבר לזה, הפרדה מוחלטת של דת ומדינה למעט נושא הגיור. אבל אתה אומר שמוסדות המדינה צריכים להיות מוסדות דתיים. אתה רוצה... טוב, יאללה, יאללה, בסדר, הבנו. כן, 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 אנחנו הולכים פה להחזיר בתשובה. רגע, אתה לא? רגע, אתה לא? אנחנו רק רוצים תשובות. אנחנו פשוט מנסים להבין, באמת. לא, אתם לא מנסים להבין. אנחנו מנסים להבין, נראה לי שאתה מנסה להתחמק מתשובה. כאשר מפלגה מכריזה, באופן חד משמעי, כן, שרוצה להפריד דת ומדינה, ומה שכן... אבל... מה שכן יישאר... זה מה שאמרתי, ולהבין את זה הפוך, כמו שאתה מתאר את זה, זה פשוט... מה זאת אומרת, זה כתוב במצע שלך? יאללה, חבר'ה, היה כיף איתכם. רגע, שנייה, שנייה. ביי, תודה, עזוב, לא נצפור, שרי ברור ש...